ירושלים מול אום. סגנית אלופת גרמניה. יוצאים לדרך, ניצחון, יש מקום שני, ג'רלס, 10 להתקפה. אמר הבא לחסום מתגלגל אל הצבע, מקבל ועושה את הנקודות הראשונות. תימור מכניס. סטודמאייר לוקח את הזריקה ומחטיא. פיטרסון על כדור חוזר. הנה בא סטודמאייר! 6 למערך. אליהו מבקש בפנים. מורגן שומר על אליהו. הנה דייסון. סטודמאייר. ל-3. מה תגידו על זה? אמר סטודמאייר עם 11 נקודות. אליהו מבקש. 4 לישון ההתקפה, הנה אליהו מסתובב בכל יד. אבא שלי, אליהו יודע לעשות הכי טוב. חוקה לשתי נקודות, מדויקת. אופס. ל-3 נקודות, בפנים. טיילור בראון. יאללה, קח כדור לסל. דיז'ון תומפסון, בפנים ל-3. ירושלים ביתרון קטנטן של 4. זה מומנטום קצת שלילי, קצת קר בחוץ. נכון. יותר קשה להוציא את האנשים מהבית. ועדיין משחק סופר חשוב, הקהל מבין את זה. תומפסון! ומסירה מצוינת את ג'ונס. ג'רלס ל-3, הנה זה נכנס! קרטיס ג'רלס מעלה את הפועל ירושלים ליתרון שמתחיל להיות משמעותי. ג'רלס מקבל, מיד יורה ותוקע 3. ג'רלס, יש לו 9 נקודות. כדור קשה לפיטרסון, הנה סטודמאייר! סל של המערי אחרי דקות ארוכות. מורגן אליהו איתו, זריקה ל-3 ונקודות להופס. אם שון ג'ונס יצליח לזכות את העבירה טוב מאוד, אבל אם לא, אולי באמת אמר סטודמאייר ג'רלס בפנים. קרטיס ג'רלס מגיע ל-13, וההפרש 8. הנה, זה כדור של אלקרין. אי אפשר להוציא יותר מזה בשנייה וקצת. אי אפשר. תשמע, אם אחרי כל הקאמבק הזה של... את זה אי אפשר לקחת לאלקרין. לא, לא. זוכרים לו את ההכנסות שהוא לא מצליח, אבל יש לו גם פעמים שהוא מצליח. אין שום סיבה אבל שהפועל ירושלים לא תנצח, שולטת במשחק, אמנם לא מצליחה לברוח, אולי עכשיו ג'רלס מצוין. המשיך את היכולת מהרבע השלישי, מגיע ל-18 נקודות. אום יכולה לעלות ליתרון. אולברכט משאיר את זה. חיזבאב. מחוץ לקשת, פוגע, אום מובילה. 57-55, פחות מ-4 דקות, הקרב על המקום השני. שלב הבתים הראשון ביורו-קאפ. הנה עוד זריקה בחוץ, נכנסת בריידון הופס. ג'רלס, יש 10 שניות מספיק זמן. דייסון, ל-3. גול דייסון! סל שדה ראשון באיזה טיימינג! מוציא את זה, ג'רלס שם את היד, חותק, כל הדרך, ג'רלס! מנהל ירושלים ליתרון, ירדנו משתי דקות. נקודה יתרון ירושלים שפיגרה 62-57. דייסון, בום! ג'רלס דייסון! ענק. אם עכשיו ירושלים קולעת, היא תתקרב מאוד להבטיח את המקום השני. איך אתה חושש? איך אתה חושש? אני זהיר. הנה דייסון, דרך האמצע, דייסון, מניח את הכדור לפני, ג'רלס דייסון! 69-63,
והפועל ירושלים מסיימת במקום השני לקראת שלב הבתים השני. ירושלים יוצאת עם ניצחון יפה על אולם, 69-64.